נעים מאוד, איזה כיף להיפגש עם דוקטור נאוה שקד, ואני אציג אותך בכמה מילים. תודה. אז קודם כל, את באמת לא מפחדת משינויים, ואת ראש או ראשת בית הספר ללימודים רב-תחומיים במכון הטכנולוגי חולון היט, נכון? מומחית בבינה מלאכותית ותקשורת אדם ומכונה. עכשיו, זה טייטל מאוד מאוד ארוך שמקפל בתוכו כל כך הרבה כישורים ואיכויות ויכולות. את גם רוקדת ביודנסה, גם מציירת בצבעי שמן, גם נוסעת הרבה בעולם, גם אימא לברית שחיה בארצות הברית. אוי, יצא לי חרוז. סבתא גאה לרנה המתוקה, ואת על הקו תל אביב ניו יורק, ובכלל אוהבת לטייל. אז מכאן בואי בבקשה תכניסי אותנו קצת לתוך העושר הזה. אז קודם כל, כן, אני קודם כל מודה על ההזדמנות, ובהחלט בהחלט משתדלת לחיות בתוך השינויים, כמה שפחות לפחד, לא אומר שבכלל לא, אבל כן, יש רגעים מפחידים, אבל משתדלת להתעלות מעל זה, ולנצל כל שינוי למינוף. עכשיו, השינויים לא תמיד תלויים בנו, הם פשוט קורים. תראו מה שקורה לנו עכשיו, בתקופה האחרונה, או מה שקרה לנו בקורונה. אבל אחד הדברים שבעצם הכשיר אותי להתמודד עם שינויים, זה באמת המסע האישי שלי, שעברתי אותו מגיל צעיר, ושינוי שעשיתי מבחינה מקצועית, מבחינת החשיבה שלי והעשייה גם הפרטית וגם המקצועית. אז אולי אז מפה רגע, נתחיל. שנייה, בואי תחדדי לנו בעצם איך התחלת. כי קודם כל המושג הזה, בינה מלאכותית, זה נשמע, קודם כל היום זה מאוד טרנדי, פופולרי, כן. טרנדי בדיוק, זו המילה. אבל אנחנו מדברות על מזמן. קודם כל, אם אני זוכרת נכון, את מאוד מאוד מוקדם הוצאת דוקטורט, אני נכון? בגיל 30, בערך לפני 30 שנה, כבר סיימתי דוקטורט בבינה מלאכותית בארצות הברית, והייתי בין הראשונים בתחום, ואפילו לא קראו לזה ככה. כלומר, זה היה יותר שילוב של שיטות סטטיסטיות, מה שאנחנו קוראים היום לימוד מכונה, כל מיני דברים כאלה. ואולי נתחיל עוד לפני כן, איך קרה כל הסיפור הזה. אז החלום שלי היה להיות מתורגמנית באו"ם. זה היה החלום שלי. כך גדלתי בבית ספר ברמת גן הקטנה, וזה היה החלום שלי להיות מתורגמנית באו"ם. ואחרי ששירתתי בצבא במלחמת לבנון, ורציתי ללכת לאוניברסיטה, אמרו, מצטערים, אבל תרגום זה תואר שני, אז תבחרי משהו לעשות בתואר ראשון וככה תמשיכי. ואז אמרתי, טוב, אם כבר אני הולכת להיות מתורגמנית והאנגלית שלי מצוינת, אז אני אלמד ספרות אנגלית, בלשנות אנגלית, לא כל כך הבנתי. ונגליתי לכל העניין הזה של חקר שפה, וזה פשוט הרטיט אותי, וזה פשוט גרם לי להסתכל על דברים בצורה אחרת, ולהתאהב מחדש גם בשפה העברית, גם בשפה האנגלית, וגם בכלל בכל התהליכים הקוגניטיביים שהמוח שלנו עובר בזמן שאנחנו מייצרים, חושבים, מבינים. אז זה מאוד הלהיב אותי. ואז בשנה השלישית ללימודיי בבר אילן, הגיע מרצה משוודיה, והוא הרצה על מחשבים שמבינים שפה. ואני חשבתי כאילו מישהו נתן לי מכה בראש, או במילה יפה קוראים לזה יוריקה. אבל אני הרגשתי כאילו מישהו נתן לי מכה בראש, כלומר אמרתי לעצמי, זה מה שאני רוצה לעשות. אנחנו מדברים על סוף שנות ה-80, לפני 87, 88, כאשר לדבר בכלל על רובוטים ומחשבים שמבינים שפה, זה היה כמו להגיד, לא יודעת, זה משהו מאוד, מאוד חוצני. ואני אמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות, סיימתי את התואר הראשון, ואמרתי, לאן אני אלך? זה לא משהו שקיים אפילו בארץ. ואז המורות שלי אמרו, תראי, אולי בארצות הברית, וככה הגעתי ללמוד, וככה הגעתי ללמוד בארצות הברית, משהו שלא ידעתי עליו כמעט כלום, אפרופו שינויים ואומץ.
התחתנתי באותה שנה, נסענו לארצות הברית, לניו יורק, ללמוד גם. אני רוצה לומר משהו אולי קצת, היום הכל באינטרנט, הכל נורא זמין, אני ממלא טפסים, אני שולח, אז הכל היה מאוד ידני, אתה צריך לחפש אוניברסיטה כשאתה בכלל לא מכיר ואתה לא יודע אפילו במה להאחז. התהליכים האלה הם תהליכים מרובי החלטות וחלק מהן מאוד לא קלות, והדבר הזה הוא תהליך שאתה עובר עם עצמך ועם הסובבים, וגם אז להגיד שאני נוסע לחו"ל ועוזב את הארץ לכמה שנים, הייתה אמירה מאוד לא פשוטה, שאני חייבת לומר, לא התקבלה אצל כולם באותה מידה של אהדה. אז זה ככה התחיל המסע שלי, ומשם יצאתי למחוזות נפלאים. אפשר לומר שאת הולכת עם הפחד. בהחלט. זאת אומרת, יש לך איזה מין סגנון של היערכות מול מציאות לא מובנת, לא ברורה, לא ידועה, לא מוכרת, ואני אפילו מעיזה להגיד לא קיימת, כי את מדברת על מושגים שאז מי הבין בכלל מה זה? נכון, אבל בוא נדייק. אני רוצה להחליף את המילה פחד במילה סקרנות, כי Mm, היא יותר מדויקת אצלי לפחות. אה, mm. אני לא הייתי התלמידה הכי טובה, אני לא הייתי התלמידה הכי מבריקה, אבל אני הייתי תלמידה מאוד סקרנית, וכשהובלתי גם לתוך הדוקטורט, אני לא מאלה שישבו המון שעות ורק למדו וחפרו, לא, ממש לא. אני עבדתי, באמצע הדוקטורט נולדה לי ילדה, גם לקחתי, אתה רוצה לדבר על סיכון? לקחתי מסלול ישיר לדוקטורט, שזה אומר שאם אתה מפסיק באמצע, אתה מאבד את הכל. כלומר, אתה חייב לסיים. עוד סיכון. ובשש שנים האלה שעשיתי תואר שני ודוקטורט במסלול ישיר בארצות הברית, התגלה לי עולם, תחשבי אנחנו מדברים, הגעתי ב-88 עד 94, זה באמת שנים שבהם עוד לא הייתה גלובליזציה כזאת גדולה, זה היה התחלה של האינטרנט, אמ, אבל כן, הייתה פה גם חוויה מאוד מעצימה, עצמאית, אה, זה קצת לגלות את העולם, כמו שבאמת אומרים, ולגלות את העולם ברגליים, כשאתה פיזית שמה, לא רק דרך האינטרנט, מה שקורה היום, שעוד פעם אפשר לדבר על זה, גם מה קורה היום שאנחנו בעצם אולי לא זזים מהקורסה וכביכול מגלים את כל העולם. זה היה ממש לגלות את העולם ברגליים, לקבל אכזבות, לקבל שינויים, תרבויות, תרבות אחרת שבכלל לא הייתי רגילה אליה, ניכור מסוים, פרידה מהמשפחה, כל הדברים האלה הם דברים שהם גם מבגרים אותך, גם מפחידים אותך, אבל אם אתה מספיק מאמין שיש כאן איזה משהו שמחכה לך, זה לא סתם קורה כל הדבר הזה, אתה גם מאוד מסופק ממה שאתה מקבל, אז אתה ממשיך עם זה הלאה. יש מחירים, אבל עדיין זו החלטה שלך כמה אתה רוצה להתמודד עם השינויים, מתוך סקרנות, אומץ, אתה יודע, את הגבול בין אומץ ופחד הוא לא גדול. אומץ ושיגעון אפילו אומרים, הוא לא כזה גדול. לא, אז שם, שם, אני חושבת עלייך ואני אומרת, כאילו, מה הדרייב, מה הדחף הזה שמניע אותך לא לוותר? ואת אומרת סקרנות, ואני חושבת שנכון, יש כאן סקרנות, אבל הסקרנות להתמיד ולהיות נחושה ולא לוותר מול קשיים, ולנסות באופן, למצוא דרך. אני חושבת שאולי יש כאן גם יצירתיות. יש כאן גם יצירתיות, אין שום ספק, אבל אני רוצה ללכת אחורה, אני חושבת שזה מתחיל קודם כל מהחינוך שקיבלת בבית. כמה דרייב הכניסו לך, כמה אמרו לך שאתה יכול, ואין דברים שלא תוכל להשיג. ואז, אפרופו נשים, היה לי המזל, והייתי באמת, התברכתי בהמון מנטוריות, שפשוט דחפו אותי במהלך הדרך, וכשאני חושבת על זה, היו גם גברים, רובם היו נשים, אבל היו גם גברים, שבדרך מאוד דחפו אותי להתקדם ולעשות דברים שאני, לא לפחד לקחת עוד צעד ועוד צעד. אז באמת בבית גם אמא שלי תמיד אמרה לי, אין משהו שאת לא יכולה לעשות, את בסדר, אין משהו שאת לא יכולה לעשות. זה מין אמירה פשוטה כזאת של אמא שהיא ניצולת שואה וכל מה שכרוך בזה, ואז אתה מגיע למקום שאתה פוגש את המרצות שלי בבר אילן שהיו מדהימות,
שהיו מאוד, לא אמרו לי לא, תישארי וזה, לא אמרו לי לכי, תעשי, תצאי, וגם כשהגעתי לשם, המרצים והמרצות שלי, שזה היה נושא מאוד חדש, אפילו לא היו קורסים, היינו לומדים היו כמה מאיתנו שלמדו את זה, ממש עשינו שיעורים פרטיים עם חלק מהמרצים, כי לא היה איך ללמוד את הקורסים של הבינה המלאכותית, ואני תכף אסביר קצת אולי יותר לאיזה כיוונים אני לקחתי את זה, אבל באמת היו מרצים ומרצות שממש אמרו אין בעיה, אנחנו נלמד אתכם באופן פרטי, ואחר כך בדוקטורט שלי הייתה זאת שהייתה אחראית עליי מבחינת הדוקטורט, והיא הייתה האור, כי אנחנו כל יום ראשון היינו נפגשות בבית שלה בסוהו, ואמרה לי, מה עשית? מה עשית? עכשיו, כמה ימי ראשון אתה יכול למצוא תירוצים? בסוף אתה צריך לעשות. זאת אומרת, ממש היא עזרה לי, ועד היום אנחנו חברות, עד היום היא גרה באותו מקום בסוהו, ועד היום אנחנו חברות ונפגשות, בכל פעם שאני מגיעה לארצות הברית, היא המנטורית שלי, ואחר כך גם התחלתי לעבוד בתעשייה בזמן שהייתי, והתעשייה אז הייתה, זה היה מאוד קשה להגיע, ואני זוכרת שהלכתי לרעיון ואמרתי, לא יקבלו אותי, כי אני גם אפילו לא נייטיב ספיקר של אנגלית, אני ישראלית בסוף, איך יקבלו אותי לעבודה? זוכרת שהלכתי לרעיון וישבתי והביאו אותי למנהל של אותה, רינה אותי עם מישהי, ואחר כך המנהל, והוא ראיין והיה קשוח מאוד מאוד מאוד, ושיצאתי מהרעיון, ממש לפני שיצאתי בדקה האחרונה, הוא אמר לי, את יודעת, ההורים שלי ישראלים, ואני נולדתי בישראל, ובגיל שנה כבר באנו לפה. ואמרתי בלב שלי, יש מכוונים, כאילו, והתקבלתי לעבודה, ושמה קיבלתי מנטוריות חדשות, שגם הנחו אותי בצד של התעשייה, שלשם הלכתי כשסיימתי את הדוקטורט, בעצם הלכתי לעבוד בתעשיית ההייטק, שאז התחילה ורק ממש הייתה בחיתוליה. וואו, את ממש חלוצה. חלוצה, באמת. אז אולי תסבירי לנו קצת, אנחנו ההדיוטות, אני ההדיוטית הראשית, מה זה הדבר הזה, מה זה הטכנולוגיה הזאת, מה זה הבינה המלאכותית הזאת שכולם מדברים עליה? אז אני אסביר את זה באמת בפשטות, כי זה באמת פשוט. בעיקרון היה חלום לבני האדם לייצר מכונות שעושות את אותם דברים שהם עושים. אז אם אנחנו אומרים שבן אדם הוא תבוני, יש לו תבונה, יש לו בינה, והוא מסוגל לעשות תהליכים כמו חיזוי, כמו אינטואיציות, כמו להרגיש רגשות, אני מדברת, את יכולה להרגיש, כשאת משוחחת איתי ורדה, בטח עם הכישורים שלך, את יכולה להרגיש אם אני מתרגשת, אם אני מפחדת, היכולת של המכונה, מכונה זה כל דבר שהוא חישובי, היכולת של המכונה להבין, להסיק מסקנות, לשלב, לעשות דו שיח למשל, שזה המקום שלי, אני נכנסתי בנישה של השפה, את מדברת על סירי ועל אלקסה ועל כל האפליקציות האלה שמבינות, שעושות דיאלוג, זה המומחיות שלי, האבטרים והבוטים האלה שמייצרות אותך שיחה ומייצרות אותך דיאלוג חכם, כי היום הוא פסיכולוג וירטואלי ומחר הוא יועץ ניסויים ומחרתיים הוא יועץ לימודים ואחר כך הוא רק יועץ לך איזה איפור לשים על הפנים. אז הדברים האלה דורשים הבנה של שיח, הבנה של דיאלוג, מבנה, הכרה של איך אנשים משוחחים ומדברים ומה הם היו רוצים לקבל. כל הדבר הזה שהוא מתקשר לממשק אדם מכונה, הוא מתקשר לשפה, הוא מתקשר לדיאלוג חכם, לסנסורים, זה הדברים שאני עוסקת בהם, וזה, איך לא יהיה דרב, זה סופר מעניין. עכשיו, מה שקרה, אז בינה מלאכותית זה היכולת של מכונה לבצע פעולות תבוניות, כמו ליד, אנחנו לא מתיימרים לחכות את בני אדם או להחליף אותם, ואנחנו כן מתיימרים לעשות פעולות תבוניות. עכשיו זה מנעד, גם איי רובוט נמצא על המנעד הזה, אבל הוא נמצא נמוך במנעד. וצ'אט GPT, שזאת מילה שאנחנו שומעים עכשיו הרבה, שזאת מכונה שמאפשרת לעשות דיאלוגים מאוד חכמים ולכתוב לך ולייצר ציורים ולעשות דברים, נמצאת גבוה מאוד במנעד הזה של הבינה המלאכותית. אז כשמישהו אומר לך בינה מלאכותית, השאלה הראשונה שאת צריכה לשאול אותו, כמה זה מורכב? כלומר, איפה זה על המנעד? כי משתמשים קצת, זורקים את המילה הזאת קצת
בחוסר זהירות לטעמי. עכשיו, בשנתיים האחרונות נהיה פיצוץ. ולמה נהיה הפיצוץ הזה? כי קמה סוג חדש של בינה מלאכותית. והבינה המלאכותית הזאת נקראת בינה מלאכותית יוצרת, והיא עושה משהו שלא עשו לפני זה. מה זה? הבינה המלאכותית היא לא רק משתמשת במידע, בדאטה, בשביל להגיד לך תשובות, אלא היא יוצרת דברים חדשים שמעולם לא היו, וזה חידוש וכוח של הטכנולוגיה הזאת, ששוב, יש הסוברים שהוא חזק מדי, מסוכן מדי, ויש הסוברים שזה הצלה לאנושות. זה תלוי קצת, ואני כמובן, אני מרגישה שזה קצת משניהם. אז הבינה המלאכותית היוצרת שצמחה בשנתיים האחרונות, היא הוואו, גם בגלל היכולות שלה, וגם בגלל שפתאום גם ההדיוטות, כמו שקראת להם, יכולים להשתמש בה בכלל בלי בעיה. הם לא צריכים לדעת לתכנת, הם לא צריכים לדעת מחשבים, הם לא צריכים לדעת שום דבר מקצועי, כל מה שהם צריכים לדעת זה לשאול שאלה, הם צריכים לדעת שפה. שפה, ושוב תשימי לב, המוטיב החוזר זה שפה, ובגלל זה אני נכון, מרגישה מאוד בטוח באזור הזה. נכון. זה מעניין, זה זורק אותי לפסיכולוגיה, לבלבול השפות של פרנסי, שמדובר על לפני 130 שנה, ואני אומרת, לא עשויה להיות או עלולה להיות איזו התבלבלות, או זה לא יכול ללכת, כי אני גם חושבת על למשל, על חומר רדיואקטיבי. הרי הכור הגרעיני יכול לייצר חשמל, וגם יכול להיות בשימוש אסוני, פרשנות, נכון. וגם הרסני. כמעט כל טכנולוגיה יכולה ללכת לשני הצדדים. ופה מגיע התפקיד שלנו כבני אדם, כחברות, כממשלות, כמדינות, אוקיי? כ-European Union וזה, מגיע המקום לשים את הגבולות ולשים איזונים ובלמים. זאת אפשר אומרת, יהיה? בוודאי, כבר התחילו לעשות את זה. כבר התחילו לעשות, וגם אני חברה בארגון כזה, שיושב ומייעץ לממשלות, מה שאנחנו קוראים Responsible AI, בינה מלאכותית אחראית. זאת אומרת, כן, כמו שיש קיימות, sustainability, שזה מדבר על הקיימות בעולם ועל הצורך שלנו להגביל דברים מסוימים, אותו דבר כאן, זה אפילו מאוד נושק לקיימות. איך אנחנו יכולים לייצר בינה מלאכותית אחראית, שהיא שמה את הגבולות. עכשיו, תמיד יהיו אינטרסים של חברות גדולות, יהיו אינטרסים כוחות שימשכו לכאן ולכאן, אפשר, אבל שוב צריך להתגייס לזה. את יודעת, מישהו בונה מכונית אוטונומית, והמכונית האוטונומית דורסת. מי אחראי? יש פה שאלות מאוד, שאלות ברמת הליגל, שאלות ברמת האתיקה, יש כאן הרבה דיונים, וגם בזה אני עוסקת, לשמחתי, כי אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, אבל תחשבי על הצד הטוב של הדבר הזה, תחשבי שזה יכול לחסוך לנו זמן בהמון המון פעילויות, זמן וכסף. זה יכול לעזור לאנשים בעלי בעיות נגישות, פתאום לתקשר בצורה, ואנחנו יודעים, התחלנו בזה כבר מזמן, אבל עכשיו זה באמת בעל השפעה. ילדים שמתקשים ולא יכולים להגיע למיצוי עצמי, אבל הכלים האלה, כלי הבינה המלאכותית מאפשרים להם להתבטא כמו כולם, או להשתלב בלימודים ולעשות משימות. אז בהחלט יש כאן את הצדדים רפואה, תחשבי על העניין הזה של מערכות תומכות החלטה, בבינה מלאכותית יש לנו מערכות תומכות החלטה, הן לא מחליטות במקום הרופא, אבל פתאום הן מנגישות לו מידע שברגיל הוא לא יכול היה להגיע אליו, ופתאום הוא יכול לקבל מידע מאוד מאוד רחב, והנה ההחלטה שלו כבר מבוססת על הרבה יותר מידע, והנה מערכות מבוססות החלטה, לדעתי זה ההיילייט, נגישות ומערכות מבוססות החלטה, זה ההיילייט של הבינה המלאכותית הטובה, הנכונה והבריאה. וואו, אני חייבת להתייעץ איתך, מאוד מסקרן אותי עולם הנפש, כי זה העולם שלי, העולם המקצועי שלי. אני עוסקת בפסיכודרמה, ואני זוכרת שפרצה הקורונה, אז הזום הפך להיות הלהיט, שאני מאותגרת טכנולוגית, גיליתי אותו באותה תקופה, והיה נראה לי לא הגיוני בכלל, איך עורכים טיפול, איך אפשר ליצור קשר עם אנשים באמצעות מכשיר מנוכר וקר כל כך. ואני אשאל לאן את אותך, חושבת? רגע, אבל אני אשאל אותך, הטיפול הצליח?
הצלחת לעבוד בתווך הזה, או שהיו לך מגבלות? האמת שבאמת זה היה גילוי עבורי, כי יש לי 4 שנים מאז מטופלת מבוסטון. אני לא חשבתי שזה אפשרי, אבל אני שואלת אותך, כי הטכנולוגיה הזאת נראית לי כל כך עוד יותר רחבה ועמוקה ומורכבת, שאני שואלת את עצמי, האם זה יכולה להיות חלופה לבני אדם, לטיפול עם בני אדם? תראי, אני לא נביאה ואני לא חושבת שאני יכולה לענות באופן מוחלט על הדבר הזה, אני רק יכולה להביע את דעתי האישית. היום אני אענה מכיוון אחר, אולי קצת יותר ביזארי, אבל נעשה את זה. יש היום רובוטים שמשתמשים בהם לנושא של מין, לעברייני מין. משתמשים ברובוטים לעברייני מין, לסרוגייט, לאימון, לטיפול במחלות כאלה ואחרות. עכשיו, זה טוב או רע? זאת אומרת, מצד אחד את אומרת, מה, זה עדיף ככה, עדיף שהדבר הזה יעשה בצורה כזאת, אנחנו מרפאים בן אדם, אבל בלי לסכן אנשים אחרים. מצד שני, זאת אומרת, יש פה משהו סופר ביזארי בעניין הזה, נכון? אז לכן אני חושבת שתהיה התפלגות בין אנשים שזה מתאים להם, לבין אנשים שזה לא מתאים להם. מטפלים שזה מתאים להם, ומטפלים שלא מתאים להם. יכול כן. להיות שאת ורדה עם הכישורים שלך, יכולה להסתכל על מישהו בזום, ו... ולהבין מתנועה קטנה שהוא עושה בפה או בעין את המצוקה שלו. ויש אנשים שהם פחות רגישים, והם צריכים את הפיזי, והם צריכים את הריח, ועוד מעט יהיה לנו גם ריח דרך המחשב, אבל כאילו הם צריכים את הרעש, לא יודעת, כלומר, אני חושבת שבסוף תהיה איזו סיטואציה שכל אחד ימצא מה שנוח לו. כמו שגם היום ברשתות החברתיות, או בכל מיני טכנולוגיות אחרות, כל אחד מוצא, אנחנו קוראים לזה בעגה המקצועית פרסונליזציה. תהיה פרסונליזציה של הטכנולוגיה הזאת, שכל אחד יוכל להתאים, לקחת את הדברים שמתאימים לו, ולשים בצידה זה נכון גם לצד של המטופלים, וגם לצד של המטפלים. זה נכון לצד של הסטודנטים ולצד של המורים. אני יכולה להגיד לך, אני מלמדת במכון הטכנולוגי בחולון, ואני שונאת ללמד בזום, שונאת. או לפחות מעדיפה שרוב הקורס יהיה פרונטלי. כי אני, כשאני מלמדת פרונטלי, אני יכולה לחוש אם מבינים אותי, אם לא מבינים אותי. התלמידים אה, פעילים יותר. זאת אומרת, עד היום לא הצלחתי להשוות את הרמה של הזום לרמה של הפרונטלי. אז Mm. הבנתי את המגבלות שלי, והיום אני מבקשת ללמד במגבלות שלי. אם אין ברירה, אני עושה את זה. איך אני עושה את זה? למשל, פיתחנו כל מיני מודולים אסינכרוניים, ולמדתי לעשות משימות, ולעבוד בחדרים מפוצלים. זאת אומרת, יש את השיטות. אז אתה מתייעל, ואתה מתמקצע, ואתה מאמץ בצורה פרסונלית את הטכנולוגיה לחיקך, בדרך שבה היא מועילה לך, ולא איפה שהיא לא מועילה לך. יופי, אז אני רוצה, אנחנו עוד מעט נסיים, ונורא חשוב לי שמי שתראה את הסרטון, כי אנחנו בשרשרת נשים, שאת תוכלי ככה לתת איזה עזרה, מה את חושבת שצריך בארגז הכלים, מה את מציעה לנשים שבדרך, או שהן חושבות על שינוי, או שהן כמוני מבוהלות מטכנולוגיה, איזה צידה לדרך. אז יש פה כמה תשובות. ארגז הכלים הוא דבר סופר חשוב, בייחוד בימים האלה. אני מצטערת להגיד, אני לא הראשונה, אבל הבשורה היא שאין יותר מקצועות מוחלטים. יש צבר של כישורים, וכל אחת צריכה לייצר לעצמה צבר של כישורים ויכולות, שאותם היא תשים בארגז הכלים. זאת אומרת, אני צריך להיות מאוד רב-תחומי, מולטי-דיסציפלינרי. לא סתם הקמתי את בית הספר ללימודים רב-תחומיים במכון, כי האמונה שלי שפעם אחת אנחנו חייבים להיות מולטי-דיסציפלינרי, ואנחנו גם צריכים לעבוד, וזה מה שקורה בתעשייה, אז גם ייצרנו את זה באקדמיה, לעבוד בסביבות מולטי-דיסציפלינריות שמאפשרות לך את השיח הזה, שהוא שונה בין אסכולה לאסכולה. אז קודם כל אני צריך לסגל לי בארגז הכלים יכולות וכישורים וידע שהוא רב-תחומי. שתיים, Mm. היכולת להיות אג'ילי. אג'ילי זה אומר היכולת שלי,
להיות מאוד גמיש. דברים קורים, קורונה קורית, מלחמה קורית, אני פתאום צריך לנסוע לחוץ לארץ, פתאום יש לי שותפות עם מישהו שהוא בזום ולא יכול להיות. אני צריך להיות מאוד גמיש ולא להיתקע, לא להיות בפריז, להגיד לא, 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 אני לא יכול לעשות את זה, לא, להגיד אוקיי, אם אני לא יכול לעשות את זה לבד ורדה, אז אני לוקח מישהו על ידי שיכול, חבר טוב, יועץ, אני מחפש, אם אני אדם צעיר, אני מחפש את אותו אחד בעל ניסיון שיכול להוביל אותי, שיכול לעשות לי מנטורינג, אני לא צריך לדעת הכל לבד, גם אני לא מתייעצת, גם אני לא עושה דברים לבד, אני מתייעצת, אני משתפת, העבודה בצוות היא בכלל עבודה, היא יכולת שחייבים אותה בארגז הכלים, חייבים אותה והיא מעצימה והיא הופכת את כל התהליך ההתפתחותי שלנו לנכון יותר וגדול יותר, אז זה העניין, אז ארגז כלים ויכולות וצבר כישורים, היכולת הזאת להיות גמישים ולהיעזר במנטורים, והיה עוד משהו ששאלת אותי אחרון, הייתה עוד שאלה אה, ששאלת אותי האחרונה, את שואלת אותי מה השאלה? כן, כן, אז אני שואלת, מה את, החלק האחרון. כן, מה את מציעה לנשים שפוחדות מטכנולוגיה? אז כן, אז קודם כל אמרתי את העניין הזה של לקחת מישהו שבאמת ילווה אותך ויחבור אליך. גם היום יש המון קורסים אונליין, סרטונים קטנים אונליין, שאתה יכול לשבת עם עצמך בשקט, בלי הלחץ של אנשים סביבך, לראות אותם, ללמוד אותם ולהחליט. הדבר האחרון שרציתי לומר, זה שאתה לא צריך לדעת הכל, לא צריך לרדוף את הכל. ממש, תעשה לעצמך פרסונליזציה, תחליט, ממש, תחליטי נכון, ורדה, על שני דברים שיכולים לעזור לך ב, אה, בעבודה שלך, שמתאימים למקצוע שלך, ושהם יכולים למנף אותך. לא צריך עכשיו 50 כלים, קחי את השניים האלה שמתאימים לך, ובהם תתמקצי. ותביני שזה תחום שכל הזמן משתנה. טכנולוגיה זה כל מיני דברים שלא צריך לרדוף אחריה, צריך מדי פעם לעשות רפרש, כמו שאנחנו עושים, מדי פעם לעשות רענון, ולהבין איפה אנחנו נמצאים בדבר הזה. אבל תראו, נכון. בסוף אני רוצה להגיד גם מהחוויה שלי. רוצה להגיד משהו, חשוב לי דווקא להגיד את זה בשיח הזה. אני מעולם לא הופלאתי בגין היותי אישה, מקצועית, אני מדברת מקצועית, מעולם לא הופלאתי, עבדתי בתעשיית ההייטק 25 שנה, 10 שנים באקדמיה, בואו נגיד שב-25 שנה שהייתי בתעשייה, מעולם לא הופלאתי על רקע היותי אישה. אבל זה כן דרש ממני להיות מאוד מאוד מדויקת, מאוד מאוד טובה, וכל הזמן להחצין את המקצועיות שלי, לספר על המקצועיות שלי, ולהביא הוכחות כמה אני טובה. ואז באמת לא הופלאתי. אז אנחנו עובדות יותר קשה. אם אנחנו עובדות יותר קשה בלהיות יותר מקצועיות, בלהיות יותר מדויקות, ולכן ככל שיהיו לנו יותר כלים, שזה גם כלים שיווקיים, וזה גם כלים של שיח ולדעת לדבר, וגם כלים של משא ומתן, וגם כלים של לדעת להציג את עצמי, נכון? ככה נוכל להתקדם בצורה שאנחנו רוצים, שמסקרנת אותנו ושמספקת אותנו. אני חושבת שזו נקודה מאוד מאוד חשובה וגם נהדרת ככה להתחיל לסיים את הראיון שלנו יחד, כי בעצם הכלי שאני תופסת החשוב ביותר ממך זה נחישות ולא לוותר. לא לוותר. אמרת, התחלתי את השיחה, לא הייתי תלמידה הכי טובה, אבל לקחתי לעצמי מנטורים טובים, והייתי נחושה, ולא ויתרתי, והקדמתי את זמני, ובתקופה שלא הייתה בכלל חשיבה כזאת, אני המשכתי ללמוד, וזרמתי, והייתי גמישה, והרחבתי את העצמי שלי. ואני חושבת שזה מסר מאוד חזק, ומאוד מאוד חשוב לכולנו. אנחנו לא צריכות להיות מושלמות, אבל אנחנו כן צריכות להיות נחושות ולא לוותר. צריכות להיות ערניות. אנחנו צריכות להיות יפה, ערניות למה שקורה ולהתאים את עצמנו. ההתאמה הזאת, לדעת גם מה מתאים לי ומה אני לא רוצה, לא חייבת כל הזמן להתאים, אבל מה אני רוצה, ואז להתאים את עצמי לדרך. לעשות לי ממש, איזשהו road map כזה, שאני אותו רוצה, בעקבותיו רוצה לפעול. ממש.
זה כל כך חשוב. תודה רבה רבה, נאוה, זה היה תודה מרתק, לך, תודה ממש. לך, תודה לך תודה. על ההזדמנות.